היי ווינריות וברוכות הבאות לסרטון שאני הכי בעולם מתרגשת לצלם, של סרטון ההשקה של מועדון הווינריות. מי שעוקבת כאן זוכרת שכשעברתי דירה לבית הזה לפני מלא זמן, קיבלתי יחד עם זאת החלטה שעד עכשיו ככה התייעצו איתי על דברים עסקיים וכולי, וקיבלתי החלטה להקים איזשהו מועדון, הוא היה נקרא מועדון הווינריות, והוא פשוט היה שם, ומדי פעם באו אליי לאימון, לפגישת ייעוץ. כן, רגע, היא תכף תיכנס פה לסיפור. חזרתי, נראה לי לבינתיים, והרגשתי שהמקום העסקי שלי השתנה, המקום שלי כאימא השתנה, כבר לא ראיתי לנכון לבסס קריירה על סרטונים וכולי, וגם להראות את הילדים שלי יותר מדי. ושיתפתי אתכן בזה, שפתחתי דבר כזה שנקרא מועדון הווינריות, וידעתי שמתישהו נגיע לרגע הזה, הרגע הזה שאני עכשיו הולכת לספר לכם עליו, ידעתי, זה היה שם בתוכנית, אבל עדיין לא הבשלתי עם הדבר הזה. ועבר הזמן, ואני מיקדתי את העניינים שלי באינסטגרם, ועשיתי יותר ייעוצים, יותר פגישות אסטרטגיה, יותר אימונים, כמו שאתם יודעות, הלכתי ללמוד NLP, ועזרתי לבנות להתגבר על המחסומים שלהם עם כסף, ועל המחסום של בית קריירה, ועוד כל מיני כאלו. והגיע השלב שאמרתי שאני רוצה שהדבר הזה יהפך לקהילה, לקהילה של ממש, לקהילה תומכת, מחזקת, מחבקת. ואתם מכירות את זה שתמיד אומרים, מה הבידול שלך, במה את מיוחדת? והיה לי ברור מהרגע הראשון במה אני מיוחדת. אני מיוחדת בלעזור לאימהות, לא לוותר על עצמן ולא על הקריירה, ולהקים את העסק בשילוב הילדים. לא לוותר על הילדים, לא לוותר על הבית. אם את לא רוצה שהם יהיו בצהרונים, הם לא יהיו בצהרונים, אנחנו נמצא את הדרך ואת הנוסחה להביא את העסק שלך למקום הזה. אז עברנו מחזורים של הכשרות וכולי, ועכשיו הדבר הזה הופך להיות מועדון של ממש. אז מועדון הווינריות, מועדון עסקי לאימהות עצמאיות, יוצא לדרך. מה זה המועדון הזה? איך מצטרפים? למי זה מתאים? כל הפרטים עכשיו. אז המועדון הזה מתאים לאימהות עצמאיות שיש להן עסק שהוא חשוב להן, אבל לא פחות מזה חשוב להן הבית, התפקוד, השהות. נשים שלא ישאלו מה לפני אימא, העסק או הבית, הן יבינו שהם יכולים לעמוד במקביל על אותה משבצת. הם לא צריכים לעמוד אחד אחרי השני, או לפני השני, הם עומדים ביחד. ואת כל זה אני הולכת ללמד. אז ממה מורכב המועדון? הוא מורכב מעבודה עצמית, שאת זה אנחנו מבצעים בקבוצת הוואטסאפ, מדי פעם יש תרגילים. בקבוצת הוואטסאפ בנוסף יש פעם בחודש סשן שאלות שאתן יכולות לשאול אותי. כל דבר מקצועי, זה הטלפון האישי שלי, אני עונה לכן. אפילו לפעמים אני מקליטה כי אני לא כזה מסתדר לי לכתוב הרבה. אז אני שם עונה לכן על השאלות המקצועיות שלכן. בנוסף, קהילה זה כוח. מה יותר כיף מלהיות עם נשים כמוך? נשים שגם יש להן עסק וגם מאמינות בגידול הילדים. אפשר להתרם אחת מהשנייה, לייצר חברויות, מפגשים. בעזרת השם אנחנו נעשה מפגשים פעם בכמה זמן. וכמובן הרצאה אחת לחודש על נושא רלוונטי. בנוסף, יש לכן מאגר של תכנים מוקלטים מראש. אם אתם אוהבות את הסרטונים שלי, אם אתן נתרמות מהן ומקבלות מהם ערך, אתן יכולות להיכנס לבנק סרטונים שהכנתי מראש, על נושאים מאוד מאוד מעניינים, חלק אני מראה לכם כאן, וכמובן הבנק סרטונים הזה כל הזמן מתעדכן ומתווספים אליו עוד ועוד סרטונים. ובטח עכשיו אתן שואלות, אוקיי, הבאת לנו פה מלא דברים, כמה הדבר הזה הולך לעלות לנו? אז להיות חברה במועדון הווינריות, זו השקעה של 39 שקלים בלבד. אתן מקבלות ייעוץ מומחה, קהילה, קבוצת וואטסאפ, תרגילים, והרצאה אחת לחודש של משך שעה, שעה ורבע, הרצאה מקצועית. לפעמים אני אעביר אותה, לפעמים נביא מרצים אורחים. אז כן, זה המחיר, 39 שקלים לחודש, מחיר של מגש פיצה, כי באמת מי שמכירה אותי יודעת שחשוב לי מאוד להנגיש את הדבר הזה ואת העולם הזה ואת לפתוח את הצוהר הזה של האפשרויות בפני כל אישה ואישה. אין אותיות קטנות, 39 שקלים לחודש בהוראת קבע. מי שרוצה אפשר גם בהעברה בנקאית, שתיצור איתי קשר, תכתוב לי למטה. אז אם את בעלת עסק ואת אימא, ואת מרגישה שאת צריכה את התמיכה ואת הליווי, ואת השהות יחד עם עוד נשים כמוך, ואת האתגרים מדי פעם, ושהעסק שלך יישאר לך כל הזמן במחשבה, בראש, בשאלות, בהרצאה הבאה שיש לנו, אז את ממש מוזמנת להצטרף אלינו, אני מאוד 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 אשמח שתהיי חלק. אני משאירה לכם כאן את כל הפרטים למטה על תוכנית המועדון, ואני מאוד אשמח לפגוש אתכם. אז זהו, שלנו בהצלחה, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי יוש.